ערב טוב ידידיי ורעיי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו בסייעתא דשמיא היום נעשה שיעור גם לעילוי נשמת הרב אורי זוהר בן אשר מנדל וגולדה ז'דק. אחר כך הוא יפרט את השם שלו לזוהר, ש אנחנו ממש בסיומה של שבעה של אותו יהודי צדיק שחזר בתשובה לפני כ-46 שנים, ובמשך 46 שנים הגיע לשיאים גדולים וגבוהים ביותר. השיעור היום יהיה בעצם על שיר שכתב ידידו וחברו אריק איינשטיין, שלימים הם גם היו מחותנים. ובעצם השיר הזה, כפי מה ששמעתי, כפי מה שהבנתי, כפי מה שהתבוננתי, זה היה שיר פרידה כואב של געגועים, של הרגשת חיסרון, של הרגשת עצב ושכול על חבר שעבד. הרעיון הזה בעצם הגיע ממאמר שכתב העיתונאי ואיש התקשורת ידידיה מאיר, והוא סיפר שבעצם הוא ישב כמה חברים עם היוצר והמלחין והמשורר והזמר המוכשר אהרון רזל, ששאל אותם בעצם מה השיר העצוב ביותר בתולדות ההיסטוריה של המוזיקה הישראלית. מה השיר הכי עצוב? הם ניסו את זה, הם ניסו את זה, ניסו את השיר הזה, ניסו את השיר הזה. בסוף הוא אמר להם לא. השיר הכי עצוב זה השיר הזה שאריק איינשטיין כתב על חברו, הכאז, אורי זוהר. הוא חזר בתשובה. המילים הם, הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים, ועברה לה שנה, שום דבר לא השתנה, זו אותה המנגינה והמילים, אבל הלב הוא רוצה הרבה יותר, מספר סיפור אחר, וחוזר ואומר שהלכת לי חבר. ובכן ידידי, זה הבית הראשון בשיר הזה. אם אנחנו לא נקרא את שתי השורות הראשונות שמדובר בחזרה בתשובה ושהוא לומד עכשיו תורה, זה בעצם נשמע כאילו איזה פרידה של איזה אדם שנרצח, שהלך באיזה פיגוע. תשמעו, במקום הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, נאמר, הוא הלך ונפטר, ואיתו האישה והילדים, ועברה לה שנה, שום דבר לא השתנה, זו אותה המנגינה והמילים, אבל הלב, הוא רוצה הרבה יותר, מספר סיפור אחר, וחוזר ואומר, שהלכת לי חבר. זאת אומרת, זה שיר קינה, זה שיר יגון, שבעצם הוא מקונן, אוי אוי אוי, הוא חזר בתשובה, שם ירחם. אוי אוי אוי, הוא לומד עכשיו תורה ולא תאמין גם מה קרה. ואיתו האישה והילדים. זה אמר הזמר מחונן, אהרון רזל. זה השיר הכי עצוב בתולדות המוזיקה הישראלית. ובעצם אנחנו היום נבוא ונסביר קצת יותר, נרחיב, שלעניות דעתי, זו אחת הבעיות העצובות והכאובות ביותר בציבור הישראלי. מקום המדינה, זה היה נראה שכל עם ישראל באים ומתאחדים, אבל אין מה לעשות, היו קבוצות קבוצות. היו כאלה שומרי תורה יותר, שומרי תורה פחות.
אחרי 74 שנות מדינה, אנחנו מגיעים למציאות רדודה מאוד של אנשים, שלצערנו העם שלנו, אפשר לומר, מתחלק לשניים. חלק אחד שמכירים דת, יודעים דת, או שהם דתיים בעצמם, או שהם שומרים וכל מיני וריאציות כאלה ואחרות, והחלק השני רחוק, רחוק, רחוק. יש כאלה כל כך רחוקים עד שהם אנטי, עד שהם מתנגדים, עד שהם מפגינים, עד שהם... ויש את החלק שפשוט מסתכלים בצורה מוזרה ומסכנה על אותו ציבור שומרי תורה והמצוות. שמסכן, אוי אוי אוי, הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ולא תאמינו מה קרה איתו האישה והילדים. וזה בעצם הבורות הגדולה ביותר, הקשה ביותר שיש לנו כאן בדור שלנו. הבורות הזאת היא בעצם מביאה למצב שהיא ממש ניכר באופן ברור, שזה מעשה שטן להכפיש ולהשחיר את ציבור שומרי התורה והמצוות, כדי שאנשים לא יבואו ויהיו כאלה. ואז במילא כשבן אדם חוזר בתשובה, יש כאלה עושים עליו קריאה, פוחים עליו, אוי, הוא חוזר בתשובה, אוי. אוי, הוא לומד עכשיו תורה, אוי. ואיתו האישה והילדים, או כמו שהוא אומר בבית השני, זהו שיר אהבה, אהבה עצובה, שאני ואתה תמיד שרים. זה אהבה עצובה. זה אהבה שאנחנו כבר לא יכולים. וחלפה שנה ושום דבר לא השתנה. מה ציפית, אריק, שישתנה? שהוא יחזור בשאלה? כן, למה? כי בעצם, מה אתה עושה שם בגטו השחור? מה אתה עושה שם עם כל הדוסים ובלי בנות ובלי ריקודים שהיינו רגילים במועדונים, וכל הסמים וכל התינופות האחרות וכל הדברים האלה? וזה, ידידיי ואהוביי, כואב. כי בעצם אותו אריק איינשטיין, שדרך אגב, הרב אורי זוהר אהב אותו עד הרגעים האחרונים של הנשימה שלו, של החיים שלו, אהב אותו אהבת נפש באמת, היה כל כך בור ועם הארץ בקשר שלו להכרת הדת ולהכרת היהדות, הוא לא הבין שיש מושג כזה שאורי זוהר שמח, אורי זוהר מאושר, אז שהוא היה אורי זוהר, עוד לא הרב אורי זוהר, ללא כל המסביב, ללא כל השור, ללא כל הסרטים, ללא כל המועדונים, ללא כל ה... איך יכול להיות? איך יכול להיות? ובאמת, אותו הרב אורי זוהר, שבעצם מכר את הדירה שלו ביפו, על הים, 3 קומות, אחר כך קנה דירה בירושלים, בפנים מהירות, וגם אותה הוא מכר, וגר עם אשתו הצדקנית בדירת 1.5 חדר. במיטה שהרגליים שלה היו שבורים, ופשוט שם שם ספרי טלפונים ישנים, ששאלו אותו כל הזמן, אתה לא מצפה למשהו קצת יותר? תסתכל איזה רמה אתה. אמר להם, לא, הכל פה, הכל לידי, הכל קרוב. או בלשונו, הכל קרוב והכל קרוב והכל קצר, הכל קטן, הכל נוח. ובאמת, הציעו לו, הקימו לו אנשים אשרים, אמרו לו, הרב אורי זוהר לא יכול לחיות כך. אמרו לו, בוא נזכור לו דירה גדולה, 3 חדרים, 4 חדרים, כמה שהוא ירצה. לא רוצה. נוח לי פה, הכל פה שלי, הכל קרוב, לא רוצה. והוא אמר, פגשתם את האיש המאושר ביותר בעולם. למה פגשתם את האיש המאושר ביותר בעולם? מכיוון שאין דבר בעולם שאני רוצה ואין לי. את זה מוח חילוני לא יכול לתפוס. מוח שבעצם שטוף בכמויות של הישגים, בכמויות של ציונים, בכמויות של שואו, בכמויות של לייקים,
בכמויות של סקייסר של הרשומים, בכמויות של כמה מנויים יש לך בערוץ יוטיוב, בערוץ הטיק טוק, בפייסבוק. זהו. הוא לא מבין. יכול להיות לשבת בן אדם זקן, לוקח גמרה ישנה שנכתבה לפני 1500 שנה, ותואם טעם מתיקות יותר מדבש. לא מבינים את זה. ולכן, כשעולה חבר כזה, כותבים עליו קינה. קינה, שכן, חלפה עוד שנה, שום דבר לא השתנה. זו אותה המנגינה והמילים. אבל הלב הוא רוצה הרבה יותר. הבנתם ידידיי ואהוביי? הבנתם את הבורות הנוראה שכואב לנו כל כך לבוא ולהיחשף עם אנשים כאלה שלא מבינים מה זה חיים מאושרים של תורה, חיים מאושרים של מצוות, חיים מאושרים של קדושה, חיים מאושרים שרק אתה עם אשתך, חיים מאושרים של רק אתה ובוראך, אתה וילדיך, אתה וקדושתך. וזו בדיוק הנקודה, ידידיי. וזה מה שאנחנו באים כל הזמן ונלחמים בבורות הזאת. אריק איינשטיין הוא היה בן אדם שהרב אורי זוהר אמר עליו שהוא היה מיינץ', שהיה אנושי. אבל כן, הוא היה מסכן ברמה הזאת. שהוא כל כך היה בור, הוא לא מבין מה זה. ואנשים אפילו לא יודעים מה זה מאושר. מה זה מאושר? אחד כותב לי כאן, אני דווקא מאוד מאושר בשבת על החוף. דרך אגב, מותר לך ללכת על החוף בשבת, כן? יש איסור לשחות, אבל על החוף אין בעיה ללכת. אבל בכל אופן אני מבין את הרעיון. ובכן, אתה אפילו לא יודע מה זה מאושר. מאושר, זה מה ששמעתי היום מהרב אורי זוהר, מאושר פירושו אחד שיש לו אישור. ממי יש לו אישור? מעצמך? כל אדם ייתן אישור לעצמו, גם הרוצח הכי גדול. גם היטלר נתן אישור לעצמו. יש לו אישור ממי שאמר והיה עולם. וכשיש לו אישור, אז החותם הזה שבורא העולם אומר, כן, ראו בריאה שבראתי בעולמי, היא בריאה טובה. הנשמה, שהיא חלק אלוה ממעל, היא מקבלת את האישור והיא שמחה בחלקה. היא מאושרת, היא מרגישה שכן היא במקום הנכון, בזמן הנכון, בצורה הנכונה. אין לה שום מושג של חיסרון, של כאב. ולכן כל כך כואב. שאחינו החילונים שרחוקים מתורה ומצוות, או החילוניות, הם מבינים באושר, כביכול באושר, כמה לייקים, כמה מועדונים, כמה קורצים לך, כמה מצלמים אותך, ידידיי ואהוביי. הנביא אומר על זה, והלכו אחרי ההבל ויהבלו. הבל, הבל, שקר החן והבל היופי. אומר שלמה המלך בספר משלי פרק למד א', הבל, מה זה הבל? שאתה עושה ככה. מוציא, אוויר חם, זה נקרא הבל. שקר החן והבל היופי. הבל היופי, כל היופי, כל השור, כל זה הבל. למה? עשית, הרגשת את זה אחרי שנייה נעלם. אין לזה שום משמעות. אין לזה שום משמעות. וכל השור, כל העניינים, כל הסרטים, והלכו וחזרו. איך שאל הרב אורי זוהר באחת ההרצאות שלו. כבוד מדברים, נכון? מי היה ראש הממשלה ה-14 של מדינת ישראל? אף אחד לא ידע. ומי היה הנשיא הרביעי? אף אחד לא ידע. כבוד, על מה אתה מדבר? אבל מי זה רבי יוחנן בן זכאי? יודעים. עד היום לומדים את התורה שלו. זה בעצם, ידידיי ואהוביי, הברות הכואבת הזאת, החוגגת אצל החילונים, מחייבת אותנו כל מי שיודע משהו, לבוא וללמד ולהעביר את התורה כמה שיותר. ולכן אנחנו משתדלים לעשות כל ערב את השיעורים, משתדלים לעשות ולפרסם,
אם זה באפליקציה של ארגון בעזרת השם, אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, בכל מקום שידוע ושלא ידוע, במיילים, כדי לבוא ולהגיע את המידע. גם אתה החילוני, כופר נגיד, אין בעיה, אתה אפיקורוס. בוא תבדוק במה אתה כופר, בוא תבדוק במה אתה אתאיסט, בוא תבדוק על מה אתה מתנגד. לא, לא בא לו. אני לא רוצה, הוא רואה בתקשורת שהענק החרדי יוצא לדרכו, רואה הפגנות, רואה אבנים, אומר כן, זה החרדים, זה הכל. עזוב אותך מה שאתה רואה בתקשורת. תהיה אמיתי. בוא שב. אני מוכן לשבת עם כל אחד, ואחד שבאמת רוצה להכיר את בוראו ולהכיר את התורה. להוכיח לו. אם הוא רק יהיה איש אמת, ויהיה מוכן לבוא ולהשקיע, איך אמר הרב אורי זוהר, 7 לירות שילמתי על מונית, מיפו תל אביב לירושלים, זו הייתה ההשקעה הכי מצוינת שלי בחיים. למה? כי אז הוא נפגש עם הרב זילברמן, שהוכיח לו מציאות האלוקים, מציאות התורה, עד שחזר בתשובה. הבנתם את ידי? יהיה רצון שהשיעור הזה יהיה גם לעילוי נשמתו. למי שיש שאלות, בבקשה. אני הייתי דתי וחזרתי בשאלה וקרה לי רק טוב מאז. תראה כמה הקדוש ברוך הוא מרחם עליך. למרות שהכעסת אותו, למרות שעזבת אותו, הוא עדיין ממשיך לדאוג לך. אז מה, אתה מנצל את הטוב של הקדוש ברוך הוא? תחשוב כמה כפוי טובה אתה. לגבי להתחתן, אם מוצאים בחורה טובה, או אם מוצאים בחור טוב, ירא שמיים, פי ההלכה לא מחויבים לשמוע להורים אם הם מתנגדים. אלא אם כן יש להורים סיבה מספיק טובה, שגם מבחינה תורנית יש בעיה בחתונה הזאת. אדם שעושה קידוש בכל שבת ועולה לתורה, נחשב כחילוני, אם הוא מחלל שבת בפרסיה, הוא נמצא בבעיה קשה. גם אלו שמעלים אותו לתורה, לא מצרפים אותו ממש לשבעה קוראים. אבל חבל, אם הוא כבר עושה קידוש, כבר מכיר, כבר יודע שישקיע. מה הבעיה? לא לגעת בפלאפון? לא לנסוע? תלך ברגל. אתה יודע, על מה שאתה כותב לי פה, שהייתי דתי רק סבלתי, זה מזכיר לי אחד מסכן, נגמל מסמים. נגמל מסמים. והוא כל כך תורח וכואב לו, והגוף ממש משווע לעוד מנה של סם. חלק מהפעילות של הזיכוי הרבים שלנו, אנחנו נחשפים גם לאנשים כאלו, שברוך השם מנסים לעזור להם ומצליחים. כל אחד עם התאוות שלו, כל אחד עם העניינים שלו, חלק העם גם בסמים. והגוף כואב, הוא מקבל קריזות וכל מיני דברים. והוא אומר, תראה, כשהשתמשתי בקוקאין, כשהשתמשתי בקריסטלים, כשהשתמשתי בבנגים וכל הדברים האלה, הרגשתי הכי טוב. מאז שעזבתי אותם, אני רק מרגיש כל מיני בחילות, כל מיני רעדים, כל מיני עצבים, כל מיני שיגונות. הגוף כואב, הוא בוכה. אתה מבין? זה בדיוק המצב שלך. זה בדיוק המצב שלך. אתה חזרת לסמים כביכול, חזרת לטומאה, חזרת, זאת אומרת, אתה מרגיש עכשיו בסדר. כשהתמודדת, כשנלחמת, בוודאי, היה יותר קשה. היה הפרעות מהיצר הרע. עכשיו היצר הרע משלם אל סונר ואל פניו לעבידו. כמה אתה צריך להיזהר? האם לדעתך היה עולם קדום על פי בראשית? היה כמה וכמה עולמות? אבל העולם שלנו קיים 5782 שנה. הקדוש ברוך הוא לא עזר לי, זה טעות. נתן לך עיניים, סימן שהוא עזר. אוזניים, שיניים, ידיים, רגליים, לב, קיסריון, מעיים, מערכת עיכול, מערכת דם. בטח שהוא עזר לך. אתה לא הבנת את זה כשזה בתור עזרה. לכן חבל שאתה פרשת, חבל שעזבת את הקדוש ברוך הוא, הוא לא עזב אותך. הוא עדיין מצפה אליך, אם תרצה בעזרת השם, הדרכה ישרה, שיהיה לך גם חיים טובים ומאושרים בעולם הזה, גם חיים טובים ומאושרים לעולם הבא, בשמחה. בשביל זה אנחנו כאן. נשמח לעזור לך ולהחזיר אותך בתשובה,
לאבא שבשמיים, שממשיך להטיב לך, למרות שאתה עזבת אותו ובגדת בו והכעסת אותו. מקום כשר אבל פתוח בשבת, האם מותר לקנות משם? זה בעיה עם הנאמנות של הבעלים, לכן רק מוצרים סגורים עם חותמת אפשר לקנות, וגם זה באופן שאין לך מקום אחר. תתחילה עדיף לא לקנות ממקומות שמחללים שבת, כדי להראות את המחאה השקטה שלנו, שאנחנו תומכים דווקא במקומות ששומרים שבת. אלוקים מביא עליי קשיים, ובכן ידידי היקר, אלוקים לא מביא עליך קשיים. אתה במעשים שלך ובעבירות שלך מביא עליך קשיים. כשאתה חוטא, אתה בורא מזיק. המזיק הזה רוצה להרוג אותך, רוצה להזיק לך. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, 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 בשום פנים ואופן, אני רוצה אותו חי. שימשיך. אז המזיק מצער ומשמיים מרחמים, לא לבוא וחס ושלום להזיק לך יותר. וגם הצער הזה שנגרם לך, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד עושה כדי שיוריד לך את הסך של האבונות שתגיע נקי בשמיים לזה. מדוע העולם נברא כל כך גדול אם על פניו הוא לא מנוצל? ובכן, יש מחזור הטבע. מה זה מחזור הטבע? הקדוש ברוך הוא ישתבח שמולד עשה את הטבע במקומות מסוימים שההשפעה שלו תשפיע על האקלים הסביבתי, והאקלים הזה יועיל לצמחייה באזור הזה, והצמחייה באזור הזה תשפיע על המים שבאזור ההוא, והמים שבאזור ההוא ישפיעו על הבהמות שבאזור השלישי, והבהמות שבאזור השלישי יועילו לבני אדם באזור הרביעי, והבני אדם באזור הרביעי יועילו לאיזה מוצר באזור החמישי, שעד בסוף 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 יכול להיות אחרי 1,000 אזורים יגיע לאדם השלם את... ככה כותב הרמב״ם לפני 850 שנה, שבשביל האדם השלם הקדוש ברוך הוא יפעיל את כל העולם ואת כל הבריאה, כדי שהוא יבוא ויקח את העת שלו, את מה שהוא צריך, איזה הנאה שהוא ייהנה, הקדוש ברוך הוא שווה לו כביכול. לתחזק כזה עולם, להשפיע על כל העולם, בשביל כזאת הוצאה קטנה. קיים מצב שבן אדם הולך לפי דרך השם, והשם מעדיף שלו לתת לו שכר בעולם הזה, כדי להיטיב איתו בעולם הבא? כן ולא. כי יש מצוות ששכרם גם בעולם הזה, תעיין במסכת פאה, פרק א', משנה א'. למה אסור לראות בשבת סרט בסלון ולנוח? מכיוון שיש דבר שנקרא זילותא דשבת, ואני אסביר לך. תחשוב שאתה מזמין איזה אורח חשוב, הרבה זמן לא ראית, מישהו מכובד, מישהו יוקרתי, מישהו קלאס, כמו שאומרים. הוא יושב איתך בסלון, פתאום אתה מדליק טלוויזיה, אתה מתעלם ממנו. מתעלם. אחרי תקשיב, הגעתי מרחוק, באתי אליך במיוחד. כלום, איזה... הקדוש ברוך הוא בא ואומר למשה רבנו, מתנה טובה, יש לי בבית גנזי ושבת שמה. לך תודיע לעם ישראל שיקבלו את המתנה הזאת. מגיע בן אדם בשבת, במקום לבוא וליהנות בשבת, ללמוד על שבת, להכיר את השבת, שם סרט. זה בלי הרעיון של חילול שבת, גם אם תפעיל על שעון שבת. אתה מזלזל בשבת. ומי שבאמת זוכה להרגיש מתיקות השבת, כל ההרגשה שלו נהנית. הגוף רגוע, המוח רגוע, השלווה הנסוכה. עוטפת אותו עד כדי כך שחזל אמרו, ביום השביעי שבת ואי נפש. מה זה ואי נפש? ואי עבדה נפש. ולכן מריחים בסמים במוצאי שבת, כדי לבוא ולהרגיע את הנפש שנאבדת על הנשמה היתרה שיצאה. תמיד חיללתי שבת, אבל אף פעם לא ידעתי מה ההשלכות של זה. אז בסדר, יש לך דרך תשובה. ברוך השם שזכית להכיר את התורה ואת היהדות. אז הדרך שלך לבוא ולהתחזק בעזרת השם. עכשיו שאתה יודע, עכשיו שאתם יודעים, כל אחד ואחת מכם שיודע כמה זה חשוב לשמור שבת, המעלה הזאת של שמירת שבת היא מעלה גדולה. היא באה ושומרת אותך בכל ששת ימי השבוע, נותנת לך, נותנת לך ברכה בכל ששת ימי השבוע. וחס ושלום, מי שמחלל, מסתלקת ממנו השמירה, הוא בסכנה תמידית. סכנה ממש, פיזית. ולכן כל אחד וכל אחת צריכים לדעת איך לעשות הכל, לשמור שבת. עניינים של שמירת הברית, מה יש לך לומר על זה? ובכן, ידידיי ואהוביי, הרבה פעמים בן אדם נהפך למחתיא הרבים, או אחת, אישה נפטרה, נהפכת למחתיאת הרבים, בלי שהיא רוצה. איך
היא עושה עמוד אינסטגרם, הוא עושה עמוד אינסטגרם, שם שם כל מיני דברים גסים, היא שם שם כל מיני דברים שהיא איך שהיא מתלבשת, וכל מיני בגדים לא צנועים, ובכלל המטרה שלה אחרת, המטרה שלה להילחם בכל מיני נשים משוגעות שעושות כל מיני דיאטות וכל מיני דברים, והיא רוצה להראות את הגוף שלה כדי שאנשים לא יהיו חולים בכל מיני מחלות, בכל מיני עניינים, לא משנה מה הסיבה, אבל הדברים האלו אומר אלוקים, אני אוסר, ולא יראה בך ערווה דבר, עכשיו מאחריך. לכן אישה יכולה לבוא, ושמה בעמוד שלה, זה מעל גיל 18, כאילו זה הפלומבה שמותר מעל גיל 18 לחתור. הדבר הזה אסור באיסור חמור, ומסכנה האישה הזאת, שכל כך מחטיאה את הרבים, אפילו שיש לה כוונות טובות. כשמשיח יגיע, אם יהיה את כל הטכנולוגיה, כן? אשרי כבוד הרב, תמיד אני אוהב לשמוע, ברוך תהיה מכל העמים, מקווה שאתה מתחזק בשמירת שבת, מקווה שאתה מתחזק בשאר הדברים. לגבי השאלה שלך לקדש אישה במשהו מאוס, ובכן, ידידי היקר, אם לא התכוונת לעשות צחוק, תקבל תשובה. הגמרא אומרת שכל דבר מאוס, כל דבר פשוט, אפילו חתיכת פטרוזיליה, שהיא שווה פרוטה, זה מבוזה מדי, ואישה לכן לא מתקדשת בזה. אז לכן, כמובן, צריך לבוא ולדעת איך לתת הכבוד לאישה. אין באף דת בעולם שנותנת כבוד לנשים יותר מהיהדות. עשינו על זה סרטים, כמה שיעורים, מעמד האישה. מומלץ לבוא ולהיכנס וליוטיוב ולרשום הרב אפרים כחלון, מעמד האישה. ובכן ידידיי ואהוביי, אנחנו כאן הולכים לפני סיום. בזכותך יש לי תשובה לנוצרים. חזק וברוך, אבל השאלה אם יש לך תשובה גם לעצמך. האם אתה, יש לך איך לבוא ולהתמודד עם היצר הרע, ולענות לו על זה שהוא מפתה אותך, עניינים עם שמירת הברית, שמירת שבת, בנות, שמירת נגיעה, שמירת העיניים, לשון הרע, אכילת כשר. דרך לכפר על אבון הברית, וידוי. התוודות, ריבונו של עולם, עשיתי כך וכך, מתחרט על זה, מהיום והלאה אני לא יעשה. וכשאתה לומד תורה, זה נותן לך גם כוח, וגם מכפר לך על העבר. פשוט, הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, לא בא אליך עכשיו בסיגופים, טעניות, פשוט. וידוי חרטה, עזיבת אחרת קבלה לעתיד, לימוד תורה, זה יבוא ויציל אותך מכל דבר. אשריך ברוך השם, שאתה שומר את הברית, שאתה שומר שבת ומתפלל. ברוך תהיה. איך אפשר להתחזק בשמירת הברית אם זה ממש קשה וזה לא אפשרי? ובכן ידידי היקר, תתחתן, זה אחד הדברים. לפני החתונה תלמד תורה, תלמד כמה הדבר הזה חשוב, ותפסיק לראות או ליצור קשר עם בנות או כל הדברים האלו שבעצם יגרמו לך את הקושי הנורא בשמירת הברית. כל הפרסומים של המשיחיים גורמים לי לערעורים באמונה. קודם כל, למה אתה רואה אותם? מי ביקש ממך לראות אותם? דבר שני, יש ברוך השם למעלה מ-30 סרטים שבאנו וענינו על כל הטענות שלהם, ובקרוב יצא גם ספר מיוחד בסייעתא דשמיא שעונה על כל ההבלים שלהם ועל כל הסרטים שלהם, של כל מה שאתם מכירים, רואים ויודעים. דרך אגב, יש עוד ערוץ אחד שגם בא ביוטיוב שעונה על כל השקרים שלהם ומראה כמה הם שקרנים, כמה הם בורים. אז ברוך השם, יש. רק השאלה, האם אתה, עם התאוות שלך, מעוניין לשמוע ולחזור בתשובה, או שאתה אומרת, אדם, עזוב, יש לי פה תירוץ של מיסיונרים, פה תירוץ של זה, פה תירוץ של ההוא, פה תירוץ. או שאתה באמת רוצה להכיר את האמת. מעולם הם לא הגיבו לי בחזרה על ה-30 סרטונים שעשינו עליהם. הספר שיש להם, עברנו על כל הספר וכתבנו ספר. זה נמצא בינתיים במהדורה דיגיטלית. עדיין אנחנו באים ומשפרים את זה ומוסיפים ציורים וצבעונים וכו' וכו'.
אז בעזרת השם, תעקבו אחרינו, מקווה שזה יהיה בקרוב. בכל אופן, גם מה שנכתב בספר, חלקו גם הובא בשיעורים דיגיטליים, מומלץ לבוא ולהיכנס ליוטיוב, לרשום הרב אפרים כחלון, יהודים משיחיים. מה זה יהודים משיחיים? כן, יהודים משיחיים זה הברית החדשה, זה הנצרות, הם באים ומנסים לבוא ולגרום לאדם היהודי, לאיש הישראלי היהודי, להאמין באמא שמו וזכרו, שהוא משיח, שהוא אלוה, ושאר דברי עבודה זרה ודברי ההבל שלהם, שאני לא יודע אפילו אם הם בעצמם מאמינים בזה, פשוט הם מקבלים כסף, אין סוף של כסף, מכל מיני ארגונים נוצריים, כדי שיכניסו את התינופת שלהם, שדרך אגב זה גם לא חוקי, כי הם מכניסים את זה לקטינים, דרך היוטיוב. איך אתה מגיב לדברים כמו שרשום בתורה שבעל פה, שהאישה סימן כללה? ובכן ידידי היקר, תלך עכשיו, אפילו אתה לא חייב לשמוע את השיעור, ליוטיוב, ותרשום, הרב אפרים כחלון, מעמד האישה. ותראה שם הסרט, שהתמונה הראשונית שלו רואים שם את הארורים האלה, ובצד השני רואים אישה. תלחץ על זה, תשב תראה, ותקבל את כל התשובות. אנחנו מסתגלים כל ערב לעלות ללייבים, שהשם יברך אתכם, שנזכה הלאה להתקדש ולהתאר ולעשות רצון השם כרצונו. אמן כן יהי רצון. כל מי שרוצה לבוא ולהתחזק, ליצור קשר, הדרכה, בעניינים, תורה ויהדות, הזמן ליצור קשר או בפרטי או דרך האפליקציה של ארגון בעזרת השם, או דרך המייל, או דרך הפייסבוק, או דרך הטיק טוק, או דרך האינסטגרם, ובעזרת השם משתדל לבוא ולעזור לכם, שהשם יעזור לנו להמשיך הלאה להגדיל תורה ולהדירה. לילה טוב אהוביי, כל טוב. הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכילו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. ולברכה, שבכל אשר יפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, תהיו תורה לאדירה, אמן ואמן.